שלום האלוף במילואים יצחק בריק. יצחק בריק? שומע? כן, מה שלומך? 100%, תודה. לשעבר ראש נציבות קבילות החיילים בצה"ל, תודה שאתה מדבר איתנו. תשמע, אנחנו... בוא נאמר שהטייטל שלו, שהפך אותו למי שהוא, זה גיבור ישראל 1973, ומפקד אוגדת שריון, ואחר כך כנציב הקבילות, הוא הפך... וגם את גייס. הוא הפך לסוג של נביא זעם, אני מקווה שאתה לא מתווכח עם ההגדרה הזו של יצחק, בכל מה שקשור למכונות הצבא. אני מדבר על עובדות, לא על נביאות של זעם, והעובדות הן מוצקות וחד משמעיות. אוקיי. טוב, תראה, התכנסנו בשל התבטאות של האלוף איציק תורג'מן לגבי המלחמה הבאה, שהוא אמר שבמלחמה הבאה לא יעברו, צהל לא יעבור דרך ואדי ערה. ראית את זה? כן, אפשר להתייחס? בוודאי. בשביל זה אתה פה. אגב, יש לי הרבה מאוד מסרים מאוד דוקבים על מה שצורה היום בצהל. רק תשפר בבקשה את איכות הטלפון אם אתה יכול. אתה שומע אותי עכשיו? קצת יותר טוב. שומע? שומע טוב? עכשיו יותר טוב. אז אני בא ואומר, המסרים שלי הם מאוד דוקבים, ותנו לי את הזמן לדבר, לפחות כמו שאתם דיברתם עכשיו בשעה, רבע שעה האחרונה. אני אתחיל ואומר את הדבר הבא. לדבריו של ראש הצה"ל, אלוף איציק תורג'מן, במאמר שהתפרסם במעריב, צה"ל ערוך לעימותים הקרובים וחושף מדוע בעיתות חירום שיירות התובלה התרחקו מהיישובים הערבים. איך הוא אומר? הפרות סדר, אלימות, מהוות פוטנציאל משמעותי לעיכוב כוחות צה"ל. ברצוני, עכשיו אני אומר, ברצוני לציין שאותי זה מדהים ומזעזע כיצד אלוף בצה"ל, בוחר במלחמה הבאה שלא להניע כוחות בצירים המרכזיים המובילים צפונה, דוגמת ואדי ערה, הנמצאים בריבונות ישראל, וזאת במקום שצהל יתכונן להדוף את המספרים מהצירים, ולא כפי שהוא מציע תורג'מן, לקפל את הזנב ולברוח מהבעיה. זו אובדן מוחלט של ערך ריבונותנו בארצנו, והבאת חולשה בתוך ארצנו אל מול קיצונים ערביים ובדואים, תפיסה כזו מחלישה אותנו בעיני הלב, ועל כך נשלם מחירים כבדים מאוד. אני רוצה להמשיך. לכל אורך הצירים בצפון יש ערבים, לא רק בוואדי ערה. לא רק בוואדי ערה. אי אפשר למנע מהחיכוך עמם. מה שלא הבין איציק תורג'מן, שצהל לא יכול להיפגש בצירים אחרים, או כן יכול להיפגש בצירים אחרים שהוא עוקף, עם האנשים שהוא בהם רוצה להיזהר. רגע, האלוף בריק, אתה מדבר מהשפופרת או מרמקול? לא, לא, מהשפורפרת. טוב, אוקיי. שומעים? עכשיו כן, טוב. כן, עכשיו יותר טוב. מה, כן. מה שינית? בוא, תנסה לתמצאת אבל את הדברים. תראה, מדובר אוקיי, פה, אני באתי אומר... שנייה. אני מסכים איתך שמדובר פה באמירה מאוד מאוד בעייתית, כן? אני מנסה להבין מה אתה חושב על זה. עלי זה מזכיר את התקופה לפני חומת מגן, אחרי כל אוסלו, הפנטזיות של אוסלו, שפחדנו לפגוע באויב. זה כאילו, עכשיו אנחנו נמצאים ככה עם ערבי ישראל. זה המצב. אחרי חומת מגן פחדנו לפגוע באויב? לפני חומת מגן, אחרי אוסלו. תראה, אני רוצה להגיד שאם ככה היינו מתנהלים במלחמת השחרור, אולי היינו חיים פה היום. הערבים הבינו את המסר של ראש הצהל שצהל מפחד להתחכך איתם, והתוכניות שלהם יורחבו לצירים נוספים, הרי בכל הגליל יש ערבים על כל ציר. למה הוא חושב שרק שם הם יעקרו? הקמת, עכשיו, היה צריך לעשות בדיוק את ההפך. הקמת משמר לאומי, לא של 5,000 אנשים, אלא 50,000, שיבואו וילבו את השיירות וכל מי שיעצור יהיה חיכוח ויהיה מלחמה על הצירים משום שאנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להודיע לערבים שאנחנו מפחדים לנוע לצירים שלנו מרכזיים להובלת הצבא למלחמה. עוד דבר שהוא אמר, שזה מה שמסוגע אותי, הוא מסביר את סיבת אי התייצבות של 500 ערבים בשומר החומות משום שהם היו בחג. הוא מוסיף ואומר, אתה מדבר על נהגי תובלה. כן, כי הם היו בחג, אז הם לא באו, והוא עוד אומר שגם יהודים לא היו מגיעים בפסח. צריך להסביר פה, שנייה, צריך להסביר פה, שבמבצע שומר החומות, קראו לנהגי תובלה, כי היה פה אופרציה צבאית גדולה, ומאות נהגים שהם ערבים, שאני לא יודע למה נהגי התובלה הם ערבים, פשוט לא הגיעו, והצבא היה תקוע, לא יכול להוביל את הכוחות שלו. אז אני אגיד לך, זה הרבה יותר חמור, עוד מעט אני אגיד את הנושא הזה, אבל אני מזכיר לאיציק תורג'מן, שבחומת מגן בפסח לפני שהם חומת מגן במבצע שאתם מכירים, מעל 100% התייצבו, ואני שואל אותו עוד שאלה. מה קרה במלחמת יום הכיפורים שהיינו
ביום כיפור, שכולם בתי הכנסת, אם היו מתנהלים, כמו שהוא אומר, שבחד לא עושים, היינו יכולים לנצח את מלחמת יום הכיפורים? אני לא מאמין על דרך החשיבה שעלו בצבא. תגיד, אתה מכיר אותו באופן אישי? אני מכיר, תראה, אם אני אספר את הסיפור שלו, אז זה חבר הזמן, יש לי פרקים שלמים בדרך שהוא עשה, כולל כמפקד בצוק איתן, כולל באחריות שלו על מחנות רמת הגולן, לא רוצה להיכנס לנו. שמה? סיפורים שמה? תשמע, הוא לא איתנו, זה... לא שומע? שזה... כי לא, בסדר, אני מנסה להבין מה עשי, אני לא מכיר את הסיפורים, מנסה להבין אותי. לא, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רק רוצה להגיד לכם... אבל סיפורים דבר... שאומרים מה? שיש בעיה, בעיית תפקוד ובעיית הבנה של מה זה צבא. מה, עם האיש? עם האיש, מה זה אחריות? איך לוקחים אחריות? איך מובילים תהליכים? איך נכנסים לעובי הקורה? האם הוא משל... צריך ללכת הביתה אחרי ההתבטאויות האלה? לדעתי, אני אישית... אה, זה רעיון פרישה? אוקיי. אני הייתי שוקל 7 פעמים אם לקדם אותו, אבל אני חושב שהכוכב יבין שלא נותנו תפקיד נוסף, זו הערכה שלי. איך הוא הגיע לתפקיד אלוף, בן אדם שמדבר בצורה כזאת? מה זה הדבר הזה? מה זה הצבא הזה? אתה יכול להסביר לי מה זה הצבא הזה? מה זה הבושה וחרפה הזאת? זה אלוף בצהל? זה אלוף בצהל שאומר שהמסעיות בתוך מדינת ישראל לא יעברו במקום שתשים שם חיילים שיקראו, אני אומר בצורה עדינה, את הצורה למי שיזרוק שם האבן? לאן הגענו? תראה, אני איתך, וזה חמור מאוד שהדברים האלה נאמרו, כי הם מסדרים פחד. איך הוא גם אומר שהוא לוקח נהגים לא על פי הלאום, אלא על פי הרישיון נהיגה, כך הוא אומר במאמר. ואני שואל, אם אתה לוקח נהגים לא על פי הלאום, ורובם הם ערבים היום... תגיד לי, הוא נורמלי? האנשים האלה נורמליים? עוד שנייה אתם מוצאים אותו להורג. כן, במדינה מתוקנת, יש מצב שהאיש היו שוקלים את זה. אז קודם כל תרגיע את עצמך, ינון. הבן אדם לא נמצא איתנו על הקו. יש לו כמה זכויות שאלוף בצהל. הוא שכח על מה קמה המדינה הזאת. כן, כן, הוא בכלל מרגל סורי. ינון, תן לי לגמור משפט. בוא, הגזמתם שניכם, אני חייב להגיד לכם את זה. תן לי לגמור משפט, אפשר להמשיך שנייה? אלוף בריק, גמרת פה מים של משפטים, בוא, אנחנו עושות ממך את הפה. אז ינון קצת התפרץ עכשיו, לא נורא. אפשר להמשיך? כן. כן. אני רוצה להגיד לכם שהנהג, שהוא מלאום ערבי, ואני מעריך את הערבים בעבודה שלהם היומיומית, הם עושים עבודה מוצאנת לישראל, אלא במלחמה לצערי הרב, יש סיטואציה שהקיצונים לא ייתנו להם לצאת מהבתים, וכתוצאה מזה הם לא יגיעו לעבודה. אז ה-500 אנשים שלא יגיעו ערבים, זה יהיו אלפים. כל הלוגיסטיקה תיעצר. אני אגיד לכם רק כמה משפטים בנושא הזה. מדינת ישראל הפריטה, או יותר נכון הצבא, בשנים האחרונות, מאות מערכים לוגיסטיים צהלים לחברות אזרחיות. חברות אזרחיות שיוצרות, שנותנות את ה... פתרונות הלוגיסטיים בגלל שלצהל אין איך לתת אותם, כי אלפי ריו-ים ישנים, מסעיות שמחמת יום הכיפורים עבדו, לא נוסעות היום. עומדות תקולות בים האחים. אז הפתרון להעביר לחברות אזרחיות, הפרטה. עכשיו, במה הם עוסקות החברות האלה? נהגים לאוטובוסים, למובילים, הובלת תחמושת, דלק חלקי חילוף, רפואה. כל התחזוקה תהיה בידיים של החברות האלה. אם החברות האלה לא יתפקדו, כמו שזה קרה בשומר החומות, כל הצבא עומד מלכת. עכשיו שימו לב מי הם העובדים בחברות האלה. רוב העובדים בחברות האלה הם ערבים. כלומר, הנהגים של האוטובוסים, הנהגים של המובילים, הנהגים של המסעיות, מפעילי עצמה, טרקטורים, הנופים. טוב, מה אני אגיד לך, באמת, כאילו אנחנו שמנו שם מטומטמים, סליחה שאני אומר את זה. רק שנייה, תן לי להשליט. פשוט מטומטמים. אתה יודע שהוא מדבר על תהליכים של שנים, זה לא מעניין אותי, עכשיו היה אירוע בשומר החומות, אז שהאנשים האלה יתפקחו, יבינו איפה הם נמצאים, יבינו מה המהות של הקיום שלנו במדינה הזאת, ושלא יגיד לי שהוא לא נוסע דרך ודי ערב ושהוא ממשיך לגייס ערבים, אני מציע שישלחו פשוט כל הצבא לסמינר אצלך, שתסביר להם מה אנחנו עושים פה. כדאי. כן. ומי שלא יתיישר, תוציא אותו להורג, כמו שהמלצת עכשיו לעשות לאלוף תורג'מן. תן לי להשלים. ונוצר מצב של מלחמה הבאה, כמו שקרה בשומר החומות בזעיר אנפין, הערבים הקיצונים, שהם המיעוט, זה לא הרוב, לא יאפשרו לאותם עובדים לצאת מהבתים, שילכו לעזור לצבא במלחמה. זאת אומרת, שלא יהיו נהגים לאוטובוסים, למובילים, לא יהיו נהגים להוביל תחמושת דלק חלקי חילוף, לא יהיו נהגים לחילוץ, לא יהיו נהגים שיטפלו באמצעי לחימה, להפעיל טרקטורים, לא יהיה מי שיתקן פנצ'רים במוסכים ומסעיות,
הצבא יעמוד מלכת. זו תופעה שנמשכת שנים, אלא שהבעיה המרכזית, ששום אלוף, גולל איציק תודמן, במקום להבין את גולל הבעיה, ולעשות בפתרונה, ולהתחיל להסב יהודים לתוך התהליכים האלה, טוב. מה במספר עם ישראל שאנחנו מסתדרים? זאת הטרגדיה שלנו. טוב, ברוך השם שהוא הולך הביתה, בסדר. רק רוצה להגיד לך, אלוף בריק, שאני מקשיב כל השנים בקשב רב לביקורת שלך, אבל אתה יודע, היו פה לא מעט מלחמות, ויש לנו בממוצע מלחמה בעשור, ותמיד היו נבואות זעם, ועד היום, עד היום, במהלך מלחמה, לא היו התופעות האלה שצהל לא יכול לקדם כוחות. היו עכשיו בשומר החומות. לא, עכשיו בשומר החומות מה שקרה זה שחלק מהנהגים לא התייצבו. אגב... מה זה חלק? מאות? בסדר, אבל הצבא תפקד... בן, אתה רוצה לתת עוד משפט אחד כשאתה סוגר? האמירה שלך, תסלח על הביטוי, אני 10 שנים חפרתי, עשיתי דוקטורט על הנושא הזה. הסיפור הזה עד עכשיו, אז גם לא יהיה, זה פשוט דבר שהוא כל כך מסוכן ולא נכון. המלחמה הבאה לא דומה לשום מלחמות בעבר. המלחמה הבאה עורף הוא המלחמה. נכון. על הסירים, טילים, 3,000 טילים ולא נופלים, שזה גם משבש בצורה בלתי רגילה, שאני בא ומספר לך מה שאני... מסכים איתך לגמרי, אין לי ויכוח בכלל בנושא הזה. אל תגיד, השיטה להגיד, הסתדרנו בעבר, נסתדר בעתיד. לא הסתדרנו בעבר, בכל זאת אני חושב שהשיחה פה הייתה הרבה יותר מדי קיצונית, אני הזדעזעתי כשהקולגה שלי פה אמר על אלוף בצבא, אני לא מכיר אותו בכלל, ואני מניח שגם הוא לא שבמדינה מתוקנת היו מוצאים אותו להורג, זו הסתה. אמרתי שהיו שוקלים. שוקלים, אוקיי, יופי, לקחנו חצי צעד אחורה, ובסופו של דבר... לא לקחנו שום צעד אחורה, אם אתה מצטט, חצי, אמרתי חצי צעד. לפחות תצטט נכון. וזה אגב, לא מאמר אלא רעיון שאתה... ומי שהביא את הרעיון להוציא להורג, זה אתה, לא אני. באיזה רעיון להוציא להורג? אתה אמרת להוציא אותו להורג, לא אני אמרתי להוציא אותו להורג. אני אמרתי, תכף תקראו להוציא אותו להורג. די, נו, בסדר, אוקיי, תזדעזעת עכשיו, יאללה, עם ההזדעזויות שלכם. אני שומר על... מדובר פה באלוף בצהל. אני שומר על החופשיות שלי להזדעזע. שאחרי התפרעויות פה, הוא אומר שבמקום להתפל בהתפרעויות, אז נותנים להם את הלגיטימציה להתפרע בפעם הבאה, ואתה מזדעזע מהקיצוניות של השיחה. זה בדיוק התרלול שלכם, שאתם לא מבינים איפה אתם חיים, וזה יוביל את ההתפרעויות והאסון שיקרה עלינו במלחמה הבאה. תמשיך להזדעזע. ציין, קודם כל אני אזדעזע מתי שאני רוצה ולא אבקש ממך אישור לכלום, בטח לא לזזועים ורק להזכיר לך שכל ההזנחה הזו, כל התהליכים האלה, כל ההתפרקות הזו חשוב מאוד שאמרת ביבי, תודה שאמרת ביבי, תודה בן, כי אתה אומר שלכם היה נורא חשוב שאמרת ביבי, את מי אתה מאשים? את כל התפיסה הפרוגרסיבית שלכם התפיסה, אבל זה הכל קרה אצל ביבי אלוף במילואים יצחק בריק, תודה שדיברת איתנו התפיסה הפרוגרסיבית של ביבי תראו, בביקורת של בקר מערכת הביטחון שפורסמה בדצמבר 2017, בחלקה חלקי הנדין לציבור בפורסמה של כרמל המנשה, הביקורת קבעה שמערך היבשה של סל בפרט חיל השריון לא מוכן למלחמה. זה רק מסביר מה קורה בימחים שלא היה לי זמן לדבר. לא רק שלא היה מי שיצג, כי ראינו שהכל הופרט, לא רק זה שחושבים לנסוע בתוך צירים שיש בהם ערבים, זה כמעט כל הצירים של המדינה, אלא מערכים לא מוכנים בימחים, אבל זה סיפור לשיחה אחרת, חבל שאני אוכל לספר מה שקורה. תודה, אלוף בריק, תודה שדיברת איתנו.